ועכשיו לתיעוד של מפגש יוצא דופן, שלוש נשים יהודיות שכולן חולקות סיפור חיים דומה. הן חיו עם פלסטינים, ולאחר שנוכחו לדעת כי אין זה מקומן, הן חזרו אל חיק היהדות. הנה הכתבה של טל מאיר. יד לאחים, שכונת גאולה, ירושלים. לכאן הן מגיעות להיפגש, להתייעץ ובעיקר לקבל תמיכה. איך זה להפריד ילדים מאבא, כל הפרידה הזאת? השבת הראשונה הייתה מאוד מאוד קשה. הבן שלי הגדול בעיקר בכה כל הזמן, גם אני, כאילו יכלתי לראות אותו בוכה, אבל הבנתי שזה למען עתיד טוב יותר, בשבילו ובשבילי, ויש לי הרבה תקווה, שאלו חיים הרבה יותר טובים. שלוש נשים מרקע שונה, אחת מבית מסורתי, השנייה גרה בהתנחלות והשלישית חרדית. שלושתן היו בעבר בקשר זוגי עם בני מיעוטים, ובחרו לספר על מה שעבר עליהן. הייתי בת 16, יצאתי לבלות עם חברות, ודרך חברה הכרתי אותו, בישיבה כזאת שישבנו. וככה זה התחיל, היינו ידידים תקופה מסוימת. היה בחור ממש טוב, חמוד, חכם, מצחיק, זרם. ומשם להתגלגל, לא היה נראה לי שום סימן של קנאות, אובססיה או משהו כזה ש... איזה אותו זרה. היו הרבה פעמים שהוא היה מגיע אליי, להתנחלות איפה שאני גרה. כמובן שההורים שלי לא היו בבית. עבדתי בסופר, חרדי לגמרי. הייתי קופאית, והוא היה בירקן, ירקות. וככה בעצם הוא חיזר אחריי כשלושה חודשים. ואני לא נעניתי לשום חיזור שלו. ובסוף נשברתי. בגלל שהוא בא מעם אחר, מתרבות אחרת, ממנטליות אחרת, או בגלל שזה הוא ספציפי? גם וגם. גם המנטליות של, של ערבים, זה לא מתאים ל... זה לא מתאים פשוט, הם אלימים, הם קנאים, הם אגרסיביים. וגם בתור בן אדם, הוא כאילו עוד נקרא בן אדם טוב, שתראי את החברים שלו. יותר מפחיד. ונכנסתי להיריון. מיד החלטתי שאני עושה הפלה, הבנתי שאני לא רוצה ילד מכזה בן אדם, שהוא היה מאוד אלים וקנאי ומשקר הרבה, והבנתי שאני לא רוצה שהחיים שלי יהיו קשורים בו. אלימות מילולית תמיד הייתה, בכל יום כמעט בכל שיחת טלפון, אלימות פיזית הייתה איזה פעמיים, כן. גדלת בחברה דתית לאומית, ובכל זאת את מדברת עם אותו בחור, זה לא משהו שעבר לך בראש מה ההורים יחשבו, מה החברים יחשבו? זה היה הפחד הכי גדול שלי. האיסורים שלי היו יותר איסורי מצפון עליי, על מה שאני עושה, ברמה ששנאתי את עצמי אפילו, והייתי מאוד חלשה ולא אכלתי לחיות עם עצמי בשלום, ובגלל זה גם הייתי כל כך רגישה, והוא מאוד ניצל את זה והמשיך לדרוך על זה. היה לך איזשהו שלב או סיטואציה שנשברת, ואמרת לעצמך, די, חלאס, אני חוזרת לגבר שלי, הילדים צריכים את אבא. היה איזשהו שלב של משבר שרציתי לחזור, וכל הרע נשכח לרגע, אבל עד במשבר הזה החלטתי שאני הולכת לטיפול. טיפול כאילו אצל פסיכולוגי. במקום לחזור אליו. ואין לי תיעד לאחים. היו יותר שאומר שהיהודים לא בסדר, או אישים את מדינת ישראל. נגיד אם היה פיגוע או משהו כזה, אז הוא היה מקלל את היהודים ובלה בלה. הייתי אומרת לו, אני יהודיה. אז הוא אומר שמבחינתו אני לא יהודיה, כי התאסלמתי ואני מוסלמית ונולדתי כאן. סליה, את שומעת את כל העדויות האלה ואת גם מלווה את הבנות. בואי תספרי לי, עד כמה התופעה הזאת באמת נפוצה? התופעה נפוצה הרבה הרבה יותר ממה שכל אחד מעלה על דעתו. אני מדברת על כל רגע נתון, יש מאות רבות של בנות שנמצאות בקשרים כאלה. בכל מיני שלמים של הקשר. על כל מקרה מדווח, כמו שאנחנו יודעים, יש לפחות שני מקרים לא מדווחים, שלא פנו. אז תכפילו את התוצאה ותבינו לאן זה מגיע. מתי הרגע שהבנת שאת לא יכולה יותר? ברגע שראיתי את אבא שלה מתפלל, היה מוסלמי דתי, שם שטיח על הרצפה, והבן שלי עשה אחריו. את חושבת שיש סיכוי לאהבה בין בחור ערבי לבחורה ישראלית? חד משמעית לא. וזה לא קשור לעניין של דת. זה קשור יותר גם לעניין של תרבות ועניין של מנטליות. כן, יערה, ראינו את הדברים החמורים, ואנחנו שומעים שהתופעה הזאת נפוצה הרבה יותר ממה שראינו בכתבה. כן, לצערי נפוצה, אנחנו מכירים את זה מהשנים האחרונות. היה לא מזמן עוד נערה בת 19 שחזרה...
לחיק משפחתה, ואחרי זה שוב לבן זוג המוסלמי שלה. זו תופעה מצערת, הלוואי שלא צריך לראות את זה יותר, כי באמת אנחנו רואים שהם קצת מאבדות את דרכן ומנצלים את זה, והרבה פעמים הן חוזרות למשפחות אחרי... כן, אבל אולי דווקא הרשויות צריכות להתערב כאן, ולאו דווקא להשאיר את זה לידי ארגונים פרטיים. מה הם יעשו הרשויות? יש פה מדינה, אנשים פוגשים אחד את השני, אנשים לפעמים גם מחליטים לחיות בזוגיות. הדבר שהכי נורא בעיניי בסיפור הזה, זה הפערים התרבותיים, שזה מה שעולה גם מהשיחה הזאת, איך ששמענו את זה בקול כל כך חזק, שיש פה בעיה קריטית בפער התרבותי בין שתי הקבוצות. אם הדברים דרך חינוך לסובלנות, הבנה, דמוקרטיה ייסגרו, מי יודע. כרגע איך שזה נראה, וממה שאני שומע מהקולות שאנחנו שומעים פה, לפחות מהאנשים האלו, זה מצער, כמו שהיא אמרה, אבל אני לא רואה דרך שהרשויות יכולות להתערב ולהפסיק את הדבר הזה. לא, הרשויות לא יכולות, זה ברמת חיים דבר הזה לא יקרה, כן. פרט, כן.